שלום לכולנו, אנחנו הפעם ננסה קצת להאריך לפסח עם חיבור לחיים שלנו, למציאות החינוכית. היינו נוהגים במסורת באולפנית בטבריה כשזכיתי להתחנך שם, שערב פתיחת שנת לימודים, כל שנה מחנכת כיתה הייתה יושבת עם התלמידה, עם ההורים, לחצי שעה מחשבות לקראת מה אנחנו הולכים. בלי קשר ללימודים, לרגע אחד נעזוב את הבגרויות, עוזבים את ההתנהגות, חושבים קדימה, חושבים חזון רחוק. באחת הפעמים סיפרה מחנכת כיתה, כשעשינו משוב על המפגשים האלה, שישבה עם תלמידה ואימא, והיא שלח בסוף החופש, היא ביקשה מהאימא להגיד דבר טוב לבת, לפנות עליה באופן אישי, ולבת לומר דבר טוב לאימא. והיא סיפרה שהיה שם הרבה בכי, היה קשה. גם לאימא לומר דבר טוב לילדה, שימה לה יד ולחבק אותה, וגם לילדה היה לה קשה למצוא נקודה טובה ולהגיד לאימא, אני אוהבת אותך בגלל ש... לפני סיפור שני, לפני שנה, סיפרה לי מחנכת כיתת י"ב באחת מהאולפנות הטובות, כל האולפנות הטובות, הם עשו שבת בחברון, הייתה מחנכת י"ב, ממש לפני פסח, לפני שסיימו את שנת הלימודים, והיא ביקשה מכל תלמידה לומר, בסבב, בכיתה, רק הכיתה נמצאת, מה דבר מיוחד שקיבלתי מאמא שלי. לא בת אחת ולא שתיים, לא היו מסוגלות לומר, לא היו מוכנות לומר, גם שם היה הרבה בכי, ובסוף היא לא ויתרה, והם מצאו משהו, שמה הם לקחו מהאמא שלהם המיוחדת, ומה, אמא בנתה אותי, את אישיותי. ויש סיפורים כאלה נוספים. המחשבה הזאת של חיבור בין אבא וילד, שזאת מחויבות גדולה מאוד של האבא, ומחויבות לא פחות מזה של הילד לרצות לקבל מהאבא. אנחנו אמונים על מה שכתב רב חיים שמואלביץ' בשיחות מוסר, שכל בן צריך למצוא משהו מיוחד שיש דווקא באבא שלו או באמא שלו, ולזה צריך להתחנך. כמו גם פשוט לא צריך לומר לאבא שהוא מוצא משהו מיוחד בכל אחד מהילדים. אוהב את כולם, אבא, אמא. בתוך מוסדות החינוך יש דגמים שונים כיצד מגיעים לשיחה אישית אישית. כסדר, כחלק מהעוגנים של מערכת חינוכית. יש מוסדות חינוך שכל תלמיד בוחר מישהו מהצוות, מהמזכירות, מהמנהלים, מהמורים, מאבות הבית, שהוא מרגיש שאיתו הוא רוצה להיות בקשר, ופעם בחודש שיחה אישית עם אותו אדם, או איתו מורה מקצועי, מורה למתמטיקה, מחנך כיתה. יש מוסדות חינוך שיש קבוצות למידה עם מורה מקצועי שעוזר, או שני מורים מקצועיים שעוזרים למחנך כיתה, מסייעים לו בתחום החינוכי לשיחות אישיות. ואולי זה מה שקורה, לשם אנחנו מתכווננים בליל הסדר. המרחב של ליל הסדר, ליל הגאולה, הינו דווקא הבית. אתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. מרחב זה איננו רק מרחב הפיזי, אלא גם המרחב החברתי שהבית והקהילה שבתוכו חי היהודי וחש מוגן. זהו מרחב מתמסר, כך אני מצטט את הרב שגר, ישנה מסירות של בני הזוג זה לזו, וישנה מסירות של ההורים לילדים, מסירות זו מקנה את הביטחון, את היציבות, את הזהות העצמית. הוויה היהודית היא מסורת, המסר מועבר בהשתתפות מלאה של הילד, או ביותו חלק ממנו ושותף לו. המצווה לספר את הסיפור בדרך שלה ותשובה מצביע על כך שלבן יש שייכות למסורת. הסיפור איננו דיבור על, אלא נטילת חלק. המסר מועבר לא רק בהשתתפותו מלאת העניין של הילד, אלא גם ביותו חלק מהמסר עצמו, כן, הילד הוא לא רק פסיבי, הוא שואל ואבא עונה, אלא יש פה איזה חיבור הדדי, ואנחנו צריכים להתכוונן, ללמוד מליל הסדר, ולראות בליל הסדר מקום מרכזי, שאבא נמצא עם הילד, והילד רוצה לקבל מהאבא, ואז יש מסורת חוברת בין האבא לבן, בין המורה והתלמיד. בבית היהודי, אבא אינו נציג החברה או דמות כופה, אלא סמכות המעניקה ביטחון, וכמו כן הוא נושא המסורת המעניקה לו את סמכותו, זה מסורת שהילד שייך אליה ושותף לה. השאלה הספונטנית של הבן בסיפור ליל הסדר נדרשת מפני שהנחלת המסורת מחייבת שותפות. אכן זה שיח של שווה עם שווה. אלא זה שיח לא שקול של שואל ועונה, שיח שמעצים את סמכות האב, מתקיימת שניות חיונית של שותפות וסמכות של האב. כמה יפה. לא סמכות כופה. אבא איננו האחר המנוכר, אלא המקור שלו. הבן פונה אל האב כאל מי שמנחיל לו את המסורת, ואב מצדו ניצב כלפי המקור הציווי המעניק לו את זהותו והקשרו. ובכך גם את חירותו. החירות הוא להיות נאמן לעצמיות הפנימית, נאמנות לעצמיות הפנימית של האדם, שכתב הרב זצ"ל כידוע. האמת היא עמוקה וחדה הרבה יותר, רב לא רק מעביר מסורת ותרבות, כתב הרב שגר, דמותו היא המסורת, אב מסמל את המסורת עצמה באורח החיים שלו, של שמירת מצוות ולימוד תורה.
המסורת, מעצם הגדרתה, היא פונקציה של זהות עצמית ושייכות, ושעוברת דרך החוויה. האמונה מתעצבת מתוך יחסי אב ובן, שיח בין אבות לבנים, ותנאי או סימן לגאולה. כפי שאמר הנביא במלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני יום השם הגדול והנורא, וישיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותיו. זה כל כך נפלא, יש פה סמכות ומקור, שייכות ואבא. נותן ומקבל, ויש פה זקיקות הדדית. אולי יש מקום להציע לקיים מסע כזה בערב ליל הסדר, של אבא עם בן, בן עם אבא, על גבי בסיס הקשר האישי הזה, האוהב הזה. הייתי מציע להורים לפני פסח לצאת למסע אבא והילדים לבד, לדיבור אישי, לשיחה אישית. כנגד ארבע בנים שונים, כל אחד מיוחד, כל אחד הוא אחד, אחד תם, אחד חכם. לכל ילד חוזקות משלו, יש לתת לו עצות המתאימות לו. בצורה שכזו אין מי שלא מתאים ולא שייך. כשפוגשים את הבן לבד, בלי פלאפון, ומתכוננים טוב לליל הסדר, הקול הפנימי הטהור והמתוק לעולם צף. מתוך חיבור אישי זה, השייכות וסמכות המקור, המסורת, הם אך טבעיים ופשוטים. חוויה היא קיומית ומתבקשת. אהבה הדדית מחד ומתן הכבוד והחירות מאידך, הם שביאו להמשכיות. הבן המבקש את חירותו מתקלל באביו, הבן חש שהוא גדל וצומח דווקא מתוך הקשר המיוחד עם אביו. אבא לא רק שלא מונע את חירותו, אלא רק מתוך חיבור עמוק זה מגיע בן לזהותו הפנימית, ואין לך בן חורין גדול מזה. בפסח ובקורבן פסח במיוחד בא לידי ביטוי האופי הקהילתי, משפחתי של קורבן הפסח. לקחו להם איש צל בית אבות, צל הבית. הנחלת המסורת מחייבת שותפות, אמון מלא בין בני המשפחה, מאור פנים ושמחה להיות שותף לחוויה הגדולה של להיות חלק משרשרת הדורות של עם ישראל, שם אנחנו נמצאים בליל הסדר. אנחנו נשתדל להיות שם בתוך מוסדות החינוך, גם נשתדל לראות איך אנחנו מחברים את ההורים והילדים ואנחנו בפנים, והשייכות הזאת והמקור הזה והשמחה הזאת להיות שייכים בשרשרת הדורות יוביל את כולנו לפסח כשר ושמח של אהבה גדולה בין כולנו ושמחת ריבונו של עולם בנו. פסח כשר ושמח.